אנחנו בשמחת תורה, סוג של הוקפצנו לאיזשהו גדוד מילואים, גדוד מילואים שהוא תחת חטיבת גולני, וידענו שאנחנו כבר מיועדים להיכנס לעזה. בהתחלה ביום הראשון באמת פחדנו פחד מוות, כי היינו בטוחים מחר אנחנו כאילו בעזה וזה, לא ידענו מה יקרה, מה קורה, לאן אנחנו צפויים. אבל באנו חדורים, הגענו לשם 10 חבר'ה, רובם הישיבה, מגובשים, וככה נכנסנו למצב. בפועל מה שקרה במשך כמעט חודש, כאילו אפילו קצת יותר מחודש התאמנו, ובכלל לא ידענו מתי נכנסים, כמה נכנסים, לאן. פשוט השתדלנו לעלות כשירות כמה שיותר. בסוף אנחנו עוד חבר'ה צעירים, אבל יש שם חבר'ה שאיתנו אפילו בני 30, 30 וכמה, שבסוף אמורים להיכנס ללחימה ולהצליח לנצח את האויב. התאמנו, ואני אקפוץ לרגע הכניסה. בעצם הגדוד שלנו נכנס בהתחלה לצפון הרצועה. אני אספר כאילו על עצמי. נכנסנו עם כלים שנקראים פומות, סוג של נגמשים כאלה, לבפנים. בהתחלה אתה כאילו מפחד בטירוף כזה, שנייה, מה עומד לקרות, איזשהו הליכה אל הלא ידוע. אבל באיזשהו שלב, האמת שהוא קורה די מהר, פשוט אתה מגיע ואתה קולט שטוב, כאילו, הגענו, יורדים, טוב, יש סוג של מגנן, ממש כמו שהיה בסדיר, ויש איזשהו בית, וישנים בבית, ועולים משמרות, ועושים משימות, והדברים פתאום מתחילים לקבל מקום של שגרה. אתה מבין שאתה נמצא בשטח אויב, אתה מבין שאתה נמצא בשטח אויב, שטח שלנו, אבל תחת עיני האויב שצפוי, יכול לתקוף אותך בכל רגע, אבל בסדר, כאילו חיים. ואני רוצה לדבר על נקודה אחת, בין כאילו כל הנקודות שהיה לנו שם, שפשוט הבנתי אותה וכאילו הדהימה אותי. הנקודה שמה שעשינו לפני ומה שהיה לנו בשגרה ובסדיר, זה בדיוק מה שעשינו במלחמה ומה שעשינו בתוך עזה. זה פלא כמה זה כאילו פשוט, אבל ככה זה נכון. דיברנו, אנחנו בהנדסה קרבית מדברים על פיצוץ מבנים, כל מיני דברים כאלה. דיברנו על תולים, תורות לחימה, על איך תולים מוקשים על מבנים ואיך מפוצצים אותם וזה, הכל היה נשמע כזה מאוד תיאורטי, מאוד מה קשור, בסדר, נגיע לשם ונראה, נעשה שם, נחלטר כבר איזשהו משהו. פתאום אתה מגיע ואתה קולט שבדיוק מה שלמדת זה בול מה שאתה עושה. ככה בכל נושא ונושא, אם זה פתאום לפרוק ואם זה, מה שלמדת זה בדיוק מה שאתה עושה. זה היה כאילו, אני כזה, וואו, הייתי בטוח מלחמה, יאללה, בסדר, תמיד מדברים איתנו, טוב, זה, טוב, אמרנו, יאללה, נגיע למלחמה, אללה בבאללה, נעשה, אין, שמה קורה הכל, שמה ממציאים את העולם מחדש, פלא פלאים, אבל לא. הנקודה הזאת רציתי לדבר, והתבטא לי בכמה נקודות. נקודה ראשונה, נקודה צבאית, נקודה משמעותית, באמת נקודה של מקצועיות. אנשים ש ביום יום שלהם לא התאמצו ולא למדו וידעו את הדברים, אחרי זה תחת זמן של לחץ גם לא ידעו לבצע אותם. אצלנו בכלל אנחנו כאילו מתעסקים בדברים שהם ממש מקצועיים. בן אדם שאמר בסדר, יאללה, אני אחפף, אני לא אשקיע עד הסוף, לא ילמד את הדברים לעומק, לא יבין מה הרעיון מאחוריהם, אחרי זה בזמן שהיינו טוב, יאללה, צריך לפרוק ולבצע את המשימה, אנשים פשוט לא ידעו מה לעשות, והתאמנו על זה חודש וחצי, התאמנו על זה לפני הכניסה לעזה, אנשים פשוט לא ידעו איך לבצע את הדברים. דבר נוסף, זה משהו שקשור באמת יותר לעולם שלנו, שהעולם של הישיבה, זה נקודה באמת תורניות, מקום של תורה ומצוות, כפשוטו. אנשים שבנו לעצמם קומה עצמית, אישית, שבהם הם יודעים לבוא ולשבת וללמוד תורה ושמים את הדבר הזה גם בחשיבות מסוימת, גם מבחינת קביעות וגם מבחינת כאילו וואלה איפה אני מונח, איפה הרצונות שלי מונחים, אז גם
אחרי זה כשהיינו בתוך זה, בסוף יש הרבה זמן. כמה שזה, יש זמן. יש לא מעט זמן שמחכים, שממתינים, עד ש ועד ש. ואפשר באמת בכיף, בקלות, לשבת ואפילו לדבר בתורה. עזבו שנייה לפתוח ספר. וואלה, שנייה, אנחנו בשבת, אפילו לפעמים לא זוכרים ששבת. בוא שנייה נדבר על פרשת שבוע. בוא שנייה זה, ואנשים שבנו לעצמם את המקום הזה, שוואלה, באמת זה מרכז חיה, באמת זה מעניין אותי. זה משהו שמעסיק אותי בחיים. אז גם בעת הקרב ידעו לעשות את זה. והנקודה הנוספת זה נקודה של ערכיות, שזה באמת גם נוגע ממש בן אדם לחברו. בן אדם לחברו כיפשו אותו אנשים גם דתיים וגם חילונים, שראינו את זה עוד מראש, ידעת עם מי אתה רוצה להיות, עם מי אתה רוצה להיות צמוד אליו עוד לפני שנכנסת לעזה. אנשים שעוד לפני באו ופינו את הכלים לחברים שלהם ועזרו להם וכל דבר היו שם לצידם, זה גם מה שהם עשו בעת הקרב. אני אספר בסוף גם איזשהו סיפור אישי, נס שקרה לי, ואני אשזור את הנקודה הזאת. וזה באמת הנקודה שאני רוצה שנייה באמת רק להגיד אותה ולסכם אותה. באמת, חברים, קחו איתכם איזה שהם נקודות שמשמעותיות לכם ותפנימו אותם בחיים שלכם. תראו איך אתם מתמודדים איתם, לא רק באזור הנוחות בישיבה, גם מחוץ לישיבה. יש איזשהו משל של הרב אמיר נחשטרן ששמעתי בעבר, מדבר על משל הסיר על הגז. כאשר סיר נמצא על הגז עם מים, הכל מלא בועות, הכל מלא רחש, אין לך מושג כמה מים יש בפנים. אבל רגע אחד שנייה אתה מוריד אותו מהגז, ופתאום אתה מגלה כמה מים באמת נמצאים בו. באמת הישיבה זה סיר מטורף, מלא בזה, על ידי הגז והחום הזה אפשר לבשל, אפשר ליצור דברים מדהימים. אבל רק כאשר אנחנו באים ושנייה מסתכלים עצמנו, אם זה בבין הזמנים, אם זה בסיטואציות מסוימות כלפי המשפחה, כלפי אפילו סתם אני יוצא לטיול או איך אני נמצא בדירה שלי, לא רק בבית המדרש, בכל סיטואציה שהיא, אז באמת מתגלה כמה מים צברנו בסיר. וזה הנקודות, באמת קחו עםכם איזה שהם, קחו עםכם דברים, סתם, באמת, ותתמקדו בהם, תראו שבאמת קניתם את אותם מידות האלה, זה לפחות המסקנה שאני יצאתי איתה מעזה ומהקרב.